האלה מאחורה לא רואים בעצם מה ששקוף פה, שהם כן יכולים לראות. לא חושב שזה שקוף. אה? אני רואה שלא, כי זה לא שקוף. גם אם זה שקוף, אתם רואים את זה שקוף. התימנים בחדר יודעים לקרוא את זה. מה? התימנים שלמדו בחדר יודעים לקרוא את זה. איך? אבל הם למדו לקרוא הפוך. יש ספר אחד, אתה יושב הפוך. אתה יודעים לקרוא הפוך.